בבנים והבנות, והוא מתחיל את דרכו ברשת. קבלו את הזוג המלכותי, טלו מלכו ובן זיני! איזה יפים אתם! איזה יפים! וואו, קודם כל אני רוצה להגיד להם ברכות, הם סיימו ממש אתמול בידוד, נכון? מזל יום! יופי, סיימת בידוד ועכשיו יש סגל! יש לנו זמן! אסור לעבור אתם מעיר לעיר. נכון, העיקר שאתם ביחד. נכון. העיקר. נכון. מה שלומכם? בסדר, ירדני, אני מתגעגעת אליי. אני מתגעגעת אליכם ברמות. ממש בא לי שתשאירו לי איזה שיר, אפשר? איזה את רוצה? ירדן קורת לי מימות, מי מימות, תן לנו לדור. יש גם תהי, how are you today? אני בסדר גמור, מה שלומכם? יופי, יופי, בסדר. אז איך אתם מעבירים את הזמן בבידוד? זה יותר קשה כשיש זוג? לא בא לכם לפעמים קצת לערוף ראשים אחד לשני? אני אספר לכם שבן נמצא בחדר אחר במחשב, אני נמצאת בחדר עם הטלוויזיה, ושתם משחדים ככה רק יש שני ביחד בלילה. אנחנו בריחוק, אנחנו לא במקום בבידוד. בבידוד אבל בריחוק. בידוד ריחוק. מדהים. הדבר הכי טוב שאפשר במערכת יחסים בריאה. הכי טוב מדהים. טוב, אתה רוצה לספר להם את המשימה? בוודאי. טוב, אני רואה שאתם כבר נמצאים בעמדה מצוינת למשימה הבאה שלנו. שימו לב, אנחנו הכנו משימה מאוד מאוד פשוטה. אתם הרי מאוד מאוד חזקים בטיק טוק. ולא רק. ואתם עושים אתגרים מגניבים עם כל מיני סאונדים מקוריים שלכם. אז אנחנו, שימו לב, תהי וזיני, הכנו לכם סאונד מקורי שאנחנו רוצים שתרכיבו לנו ריקוד שנעשה ביחד לסאונד הזה. ייי. אתם מוכנים? יאללה. אז שימו לב לסאונד, בוא נשמע אותו. מעניין. מתגעגע לצוות בידוד, לשעה שלוש... יו! יצא לי הצבא. זה כמובן, כמובן, למי שלא יודע, רגל אקנין, ילד הפלא שעושה ברכות, הוא שר בלי צוואר, אבל כשהוא עולה בגבוהים, יוצא לו הצוואר. הנה, הנה, כבר עולה בין התנועה הראשונה, אז יש לנו מתגעגע. מתגעגע ל... ימי בידוד. לבידוד. צוות בידוד בשעה שלוש. בן ותה, איך אתם מתים על התנועה הזאת? זה ארוך? זה ארוך? זה ארוך? אז אוקיי, אז תעשו לנו רגע. אז יש לנו מתגעגע. מתגעגע לימי בידוד. שעה שלוש, עכשיו צריך לסמן שעה שלוש. בשעה שלוש. הופ, יצא לי הצבא. ורגע שר... רגע, זיני, זיני, לאט לאט. בן שחקן השמה, תראו איך הוא נכנס. שימו לנו את הסאונד, בואו נעשה חזרה. שימו לנו את הסאונד. מתגעגע לצוות בידוד, לשעה שלוש... יו, יצא לי הצוואר. תירוף, תירוף. פשוט הכל צריך לעשות ככה. מתגעגע לזה, ואז בסוף, הופה, יוצא הצוואר. יוצא הצוואר. איזה יופי. מעולה. טוב, אנחנו כמובן נעלה את הטיקטוק הזה אצלנו באינסטגרם של... בטיקטוק של ערוץ ילדים, ואנחנו מצפים לכולם... רגע, אז בוא נעשה אחד טוב, תשאיר, שלוש, שתיים, אחת... תן לנו את זה. מתגעגע לצוות בידוד, לשעה שלוש... יו, יצא לי הצוואר. מעולה, מעולה, טיילו, מלכו ובנזיני. תהי, תהי, הייתי צריך בכלל להזניק אותך ב... אופי על זה! באופי על זה! נכון. טוב, חברים, אני... אנחנו אוהבים אתכם מאוד. מאוד, מאוד. אנחנו שולחים לכם חיבוק ונשיקות מרחוב. תהיו חזקים, אישה. אוהבים אתכם ומחכים לשמוע עוד שירים שלכם ביחד. נכון. של קוצ'י מוצ'י. קוצ'י מוצ'י. קוצ'י מוצ'י. נכון, בהצלחה. נו לנו איזה פזמון. כן, פלקוטה של... שאני מתעדר אותם אגב, עושה לה קוצ'י מוצ'י, מוסמנים מאוהב. אומר שהוא אוהב אותי, כתם מפגר. כל היום חופר, ממי, כמה את יפה. הרסה, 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 פש. וגרסת רגל, ממי, כמה את יפה. יו, יוצא לי הצבא. תודה רבה לתי וזיני. ביי, חברים, אוהבים אתכם המון. אוהבים אתכם. לפני שאנחנו ממשיכים.